Stellen ist gehoben. כן, היה צפוי שבסופו ייתקע, אבל האדום נראה כאילו יכול לצאת אם הוא ישחק טיפה. סגל ממש תקוע, גלגלים אחורים לגמרי באוויר. מה זה הלכת? זה אורן? לחתורון, כן. תביא לי את המשקפיים, אני לא רואה כלום. תראה, הגיע עד אליו למשוך אותו. לך לירוק, עלה לי... 150, עלה 302. תן לו. תן לו. נתן לו. עכשיו כולם בהלם. חמור. דרס ילד נראה לי עם טפו צ'יפס. הם רוצים למשוך אותו, תראה, תראה, תראה איזה מסוכן מה הוא עושה. לא, לא הבאתי חטיפים. אני לא רציתי להביא משהו מהלוח, אני אתייבש. בסדר, אולי הוא הביא, כי הוא נתקע. איזה בטט, איך הוא שרמו את הילד הזה? יש שני חילוצים מתוכננים היום. גרנד ויטרה שתקועה שם איזה סופש כבר. וסגל עושה פדיחות. תעלה על הקירון, תעשה סלפי עם סגל שהוא תקוע. סוף סוף נהיה אוויר, הגיע הזמן שיהיה קצת רוח שטיפה יותר נעימה, כן, הגיע הזמן. החום יישבר עוד איזה חצי שעה לגמרי. כמו אוויר של תנור יש בחוץ. תראה, שניים באו למשוך אותו דבר. איזה חזק, איזה מה נותן דוקים על אנטחוזר. נחנקתי כבר מהגרעינים. חמור! חמור! תנדור! תנדור! חמור, תנדור! חי בסרט שהוא עלה מכזה קרוב. אם הוא שם הילוך כוח, אני אומר לך, הוא עף מעל הטרקטורון. תראה, תראה את זה, חושב הוא עם רייזר. תראה, תראה את הבועה הזה. עכשיו הולך להתנפץ לו הבועה. שתי מטר. בקפיצה אתה עולה יותר ממנו עם הרגליים. איזה נפח אתה? 1200. ברור, לאן הוא ימשוך אותו? למעלה? למה לא? איך הוא ימשוך אותו למעלה? לא, הוא מושך, איך שהוא נתלה עליו וישר הוא יזוז אחורה. זה חולות, זה יישבר. חמר! אתה רואה? מקסימום אחי, הסופה כולה ברזלים. לא יקרה כלום.
עכשיו כבר אין תשפיץ שהיה, תראו, גזר אותו עם הגוף.